הגענו לכאן במטרה ליצור קשר עם העובדים, לעשות שיתוף פעולה כלשהו. החלטנו לדבר איתם דרך מוצרים, פשוט תוך כדי העבודה שלהם פטפטנו איתם. דרך אינטרקום שכזה. היה לנו עגלת קניות שמסתובבת בסופר, והיא מדברת ומקשיבה ומגדה עתידות, והיה לנו שקית פחמים שדרכה העובדים יכולים לדבר אחד עם השני. בנינו קופסת חלב ובתוכה הכנסנו מכניקה כלשהי שמאפשרת לנו לדבר אליהם וגם לראות אותם וגם לשמוע אותם. גדלת מאוד. רק עבר שבוע. אז בקיץ אתה גודל? בקיץ אנחנו בחורף כאילו אתה חוזר לגודל שהיית. די התפרסנו בסופר וניסינו להכיר את כל מי שנמצא כאן.